גם אתם יכולים לעשות ביד, אני אלמד אתכם, אפילו שזה קוצני. מי רוצה ללמוד? מה שלך? איך? מה אתה עושה לי? תדע, אתה בא לקוץ, עוטף באצבע את הקוץ, מושך, עוד אחד רוצה... אנחנו נחפש תראו, וזה נשאר לו לכל החיים. זה לא יורד לו, סתם, אבל תלך עם זה, זה הקורטם, זה נלמד. אתה רוצה לנסות לכתוב את זה? אני אגיד לך את זה. תעטוף עם היד ותעטוף את הכף. לא, לא, ככה תעשה. תעטוף ותמשוך ככה, זה לא יהיה טוב. אפשר ותמשוך. תראה? לא, תחזיק את זה. איך אתה מסתכל בסלפנית דרך? אני לא מסתכל, אבל אני יודע איך. עכשיו הוא יעשה לו, מי רוצה תודה אתכם? על הלחי, על הלחי. עכשיו יש לו גם פעם, ואנחנו עשינו ניסיון. איך קראתי לצמח? קורטם, יאללה. זה כבר ישן. בואו חבר'ה. Мы в Зихон Яков. Сейчас мы идем куда-то. אני יוצא מהר להתקבץ, מי שלא בא לראות. תראו איזה פרח יפה, שימו לב. הנקודה השחורה, הפרח ממזר. הוא אומר, אני לבן, והחרק לא מזהה אותי, אני אסדר אותו. הוא יחשוב שאשתו מחכה לו פה כתם השחור, ואז הוא בא לפרח, וככה הוא מפרה אותו. ונראה מי יזכור את השם, זה קוראים לזה שפרירה קשקשנית, נראה מי יזכור בסוף. איך קוראים לזה? שפרירה. לא שמעתי. ולמה יש את הנקודה השחורה? זה חרק. את החרק. כי הוא לא רואה לבן, הוא לא רואה צבעים, הוא שם את הפרח הנקודה השחורה, ככה הוא מושך את החרק, וככה החרק הוא איך קוראים לזה? שפרירה. איך קוראים לפרח? שפרירה. שפרירה קשקשנית. נו. Мог сейчас увидим. כן, לא קיים. רגע. בוא, מי זה? דניאל, בוא. זה פלילי מה שאתה עושה. דניאל, אני יכולה רק להרגיש? לא. еще снимать. בואו! Работает. אני работает? Работает. למה לא? למה? זה שלי, מה? זה שלך מהבית? אתה קנית אותו. לא יכול. אבא שלי קנה. Я умею держать. Можешь держать.
תגידו איך ששם הפרח, לא אני אתן לכם רמזים, בסוף אתם תגיעו לשם. מישהו יודע איך קוראים לפרח ומבוגרים לו לדבר? אני מתחיל רמז. אבל שם אחר? שם אחר לאף. איך אומרות נקרא? מילה נרדפת. מילה נרדפת לאף. מתחיל בחטא. חותם. אבל אם אני אומר חותם קטן, חותם קטנה, אז איך נקרא לזה? איך? לא חותמת, חותמית. אז זו החותמית, יש כל מיני סוגי חותמית. נותנים כפי שיש הרבה זרוע. איך קוראים לזה? לא חותנת, חותמית. לזכור. בואו. דניאל. זה ביוטיוב. זה ביוטיוב. Это на моем канале. Я снимаю на моем канале. Ну, такую. А как ты знаешь? Вот другие. Сейчас, другие сейчас. Вот. Сейчас. Вот. סלפי? לא. וידאו. מה זה הקוצים האלה? מה לעשות? נו, לכו כבר בנות. קוצים. קוצים, זה לא קוצים. יאללה בנות. קדימה, בריצה. קודם כל, אתם יודעים מה זה עץ? כן? עץ זית. עכשיו אני שואל שאלה. איזה שם של רחוב הכי נפוץ בארץ? איך? רחוב הכי הרבה בארץ. אבל אני רוצה לספר לכם, סליחה, זה לא מעניין אתכם שם להתקרבי. מיכאל. אחת. מספרים על שלמה המלך שהוא מת. מה זה? מה אתם נלחמים בקוצים? אני לא מבין. מה קרה, מישל? יאללה, בוא. שלמה המלך מת, כל העצים התאבלו, ומה קרה? השאירו את עליהם מרוב עצב, פשוט פחו וכל העלים נפלו, עמדו בשלכת. ועץ הזית הוא כל ירוק כל השנה, ממשיך רגיל. באו אליו העצים, אמרו לו, תגיד לי, אתה בסדר? אתה לא מתבייש? שלמה המלך מת, כולנו אבלים, ואתה ממשיך עם העלים כאילו שום דבר לא קרה. הוא אומר להם, אתם צבועים כולכם. אתם באביב מלבלבים כרגיל כאילו שום דבר לא קרה. אבל אצלי הכאב האמיתי הוא בפנים, ותראו איך הוא חלול. עצי הזית תראו אותם חלולים, כי הכאב האמיתי על מותו של שלמה המלך הם שומרים בבטן. מה אנחנו מייצרים מעץ הזית? זית לאכילה, שמן, מה עוד? סבון, מה עוד? אתם לא תאמינו, מזכרות לתיירים זה מהעץ. מזכרות לתיירים אנחנו עושים מהעץ. ולא רק זה, אתם מכירים את המילה ג'יפה? ג'יפה? זה בא מהשם, אנחנו אומרים בעברית גפת, אבל מה שנשאר אחרי שסוחטים שמן מהזית
סוחטים שמן מהזית, נשארת בערבית הג'יפה. אנחנו קוראים לגפת, זה השאריות של הזיתים, בשביל להשתמש בהם להדליק את התנור, את הטבון, או בבית, בשביל לחמם את הבית. אז שתדעו, הג'יפה האמיתית זה בכלל פסולת של שמן. אנחנו עם ג'יפה, ובעברית גפת. אנחנו ממשיכים ללכת. איך קראתי לזה? אמרתי לכם כורדה, תביא את כף היד. איפה כף היד? כף היד, מה תחת? בואו. תקשיב, הוא היה ברגל שלי, הוא מכיר אותי. לאן אתם הולכים בדיוק? מה אמרת? כן, עובד. הנה, את רואה כחול? או כחול. אז זה עובד. לא יכול ככה, זה... נו. לא, זה לא נופל, פשוט... זה ככה. נו, שאמרי. Ну, тихо, хватит уже правильно. Стали ноги. Леса какие-то воды. Нет, я сам. Я попил воды. Нет, это я Максим. Точно нет. Подписчик мой. Мой подписчик. Подписчик и друг.
תגמור את הבחור. אתן האחרונות. Почти дергал, я пил, рюкзак там все. У нас немного проблем, но דניאל, הכניס לך את המצלמה. надо сегодня учиться, пока подвести Пока. создание Лайк. этому. Лайк, пока. להכניס, לא צריך כל הזמן.